לא, אבל פה, куда вы убегаете? Тутит! Зимай, матуса. Майя, что ты делаешь? Ой! Ой, мавхид! Какая серьезная девочка. Мази? Майя, אתה עושה פרצוף רציני? אוי, אוי. בן. בן, אל תפריע לו. בן, אל תפריע לו. שחקנית קטנה. בוא תראה לי? לא, תעשי הצגה, אחר כך. איך עושים? איך ליאלי עשתה הצגה? מה זה? מה? איך ליאלי עשתה הצגה, מאי? היא ככה. גם את ידעת לעשות הצגה? את יודעת לרקוד אבל? תרקדי כמו טובי דובי. בן ירקוד כמו טובי דובי עם מאי. טובי טובי. ביחד, לך. טובי טובי. אני טובי טובי. שמח כל הזמן. אני טובי טובי. שמח כל הזמן. ביחד עם מאיה. מאיה, בן, תן לי מאי שתי ידיים. בידיים. תן. נכון, בן. ביחד, עם יד בידיים. תעשו ביחד. למה אתם נופלים? תקומו. חמודה שלי. מאיה, איך קוראים לך? מאיה. מה את? את טובי דובי? מאיה, תינוקת? את תינוקת? מה קרה? את עושה קקי? אני שמח לכל הזמן. הבנתי. עם כל החברות. А ножку обязательно поднимать? תגידי לי, את תינוקת? מאיה, את תינוקת? לא? מי את? בן, אל תפריע. אבא. לך עם מאיה. לך תהיה עם מאיה. אני אצלם אותך גם. בן, אתה תינוקי? מה? שמח. בן, תקפצו ביחד. תעשו ריקוד ביחד. בן גם רק רוקד כמו טובי דובי. בן צפרדע? בן צפרדע. גם את צפרדע? בן, מאיה, יש לי עוד שיר. לא כזה. צ'וקו צ'וקו מוקו. בידיים. צ'וקו צ'וקו מוקו. בידיים. בידיים. צ'וקו צ'וקו מוקו. 1, 2, 3. בננה. תקשיבו, היום היה אותי ביתה. שמח. אמרת שעכשיו מופיעה מאיה ג'אק בהצגת תמיכה? כן. אתה פינגווין שרוקד יפה. תרקוד כמו... איך פינגווין רוקד? איך פינגווין רוקד? תראה. בן, לא, תראה איך פינגווין רוקד. מאיה, את יודעת איך רוקד פינגווין? איך פינגווין? מאיה, די סודה בז'אק.